commercials? Done. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן בוקר טוב, מה העניינים? מה העניינים? בסדר, זוכרים שדיברנו על השלט של אופר אבניר על הקטנוע של קימקו פיצוץ גשר מעריב בחסות קימקו כן, וכל הבלגן כן. שהיה והורידו וטבעו וכאלה אז החבר'ה באופר אבניר לא נחים עם משרד הפרסום עד לחומסקי והם ממשיכים להפציץ בשילוט מקורי ומעניין למשל בשבוע שעבר הם עלו בתל אביב ברחוב המסגר בדיוק איפה שכל הבלגן של הרכבת הקלה והפקקים הם בנו שלט תלת מימדי שהוא בעצם אקווריום, קופסה ענקית כזאת, שקופה כמו הקופסאות של הפטיש שבור במקרה חירום. כן. רק שהם שמו שם במקום פטיש, קטנוע אמיתי, קימקו אמיתי. וכתבו, שבור את הזכוכית במקרה הצורך. ובקטן, עבודות הרכבת הקלה אמורות להסתיים ב-2021, שיהיה בהצלחה. יפה, אה? יפה. יפה מאוד. יפה מאוד. בקטנה מפריע לי שהכיתוב של השבור במקרה החירום הוא באנגלית break glass in case of emergency ואתם יודעים למה? למה? כי הם כבר חושבים איך הם מגישים את השלט הזה לתחרות עכשיו תאמינו או לא ביום שישי האחרון מסתבר שאלמונים ניסו לגנוב את האופנוע מהשלט ניפצו את הזכוכיות אז רציתי לשאול אותך איך לא גונבים אותו באמת אז זהו ניפצו את הזכוכיות ועשו נזק אדיר לשלט ואני ביררתי ובדקתי והשתכנעתי שלא מדובר בגימיק יחסי ציבור בגימיק יחסי ציבור וזה לא מבוים ואחר ניסו לגנוב את האופנוע גם אם היה תכנון לגימיק הזה אני משוכנע שדבר עניינים יקדימו את הפרסומים כן, ולא צריך לתכנן את השבירה, כבר מישהו עשה אבל לא הצליחו לגנוב את ה... לא, לא הצליחו לגנוב אבל באמת, זה שאלת תשמעו, זה מפתיע, זה יפה והכל, עכשיו יש פיתוח ישראלי חדש שקוראים לו סק בטון וכשמו כן הוא, הוא סק בטון שהוא מוכן לשימוש שכולה צריך להוסיף לו מים, ולצורך השקת המוצר הם עלו בקמפיין עם שלושה סרטים שבכל אחד מהם גברי במאי מציג לפועלי בניין שמערבבים מלט כמו כן. בשיטות של פעם, הוא מציג את המוצר החדש, והוא אומר להם פעם אחת באחד הסרטים, ככה לא בונים חומה, נו, שזה כבר משפט שהשתמשנו בו איזה פעמיים בחיים, אבל לא כן. חשוב. עכשיו נחשו למה דווקא לקחו את גברי בנאי, שהתשובה בטוח. כי הוא בנאי. כן, אני לקח לי זמן לעלות על זה. עכשיו, כדי שאף אחד לא יפספס שלקחו את גברי בנאי כי הוא בנאי, אז הוא גם אומר בסוף כל אחת מהפרסומות, מילה של בנאי. וכדי שאולי גם אם מישהו פספס את הסגיר הזה, אז בתחילת הפרסומת יש כתובית, כמו המציג, אינו רופא, כתוב, המציג הוא בנאי. תבינים כאילו כמה דואגים שנבין שזה גברי בנאי כמה מאוהבים בקריאייטיב סיבה שהוא שם שאני כבר רואה את כל הוויכוח של המשרד פרסום והמפיקות עם הזכייניות השונות שאומרות להם סליחה אבל הוא לא בנאי הוא שחקן, אומרות כן אבל הוא לא בנאי הוא בנאי ואנחנו יכולות להגיד שהוא בנאי ואומרו לא, הוא לא בנאי ואתם מבינים מה הלך מאחורי הקלעים כנראה, לכאורה חברת ללשון נקבה ברגע שהתעורר ויכוח לא כי זה יועץ, זה יועצת לשוני, נכון? זה בדרך כלל... כן, בדרך כלל שבות שם, למרות שיש בקשת דווקא בחור. וואלה. אחרי גבר. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם שכתוב, רק לסיום הסגה הזאת, כתוב, המציג הוא בנאי, לא כתוב הינו בנאי, בכל הסרטים כתוב אינו או הינו, נכון? כנראה שזו הייתה פשרה כזו. מבינים? כי המציג הוא בנאי, זה נשמע, וואלה, המציג הוא בנאי, הוא גברי בנאי, ולא הינו. כשאתה אומר על מישהו את השם שלו... מה הינו זה מרמז דווקא על מקצוע, זאת אומרת, זה הרבה יותר על מה הוא עושה, ופחות על מי הוא. נכון, ופה הוא, זה... זה הוא, זה מישהו. מצינו, רשת האופנה תמנון עלתה בקמפיין חדש שרוכב על פרשת הקלטות השיחה של מירי רגב, ונוגע לתקציב של לכאורה, היא נתנה למשרד הפרסום יהושע, בטח שמעתם על הסיפור הזה, אני לא רוצה להיכנס לזה בכלל. כן, אז באיזה אופן זה רוכב על זה? מה? אז איך זה רוכב על זה? אז זהו, יש בה הקלטון, לא יודע אם אתם זוכרים, מירי רגב ששומעים אותה, אומרת לאחד מהיועצים שלה, לא, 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 לא טוב, לא טוב, תשובה רעה, רעה, רעה. אז גם בקמפיין של תמנון, נשמע שיחה שכביכול מוקלטת בסתר בין מנהל שיווק שמציע לבעלים שזה מותג אופנה גדול, בוא נעשה מבצע, והבעלים של המותג האופנה הגדול עונה לו, לא, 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 לא טוב, מחשבה רעה, רעה, רעה.
מי מלבדך ידע כאילו לעשות החיבור הזה? לעשות החיבור, לזהות של הזאת, לזה הכוונה? אז אני אגיד לכם, קודם כל מבחינת ויזואלית, הגרפיקה, לא יודע אם יצא לכם לראות, אבל אני כל פעם שראיתי את ההקלטות האלה, זה ממש נראה כמו מה שעשו בערוץ 10, וממש צלליות כאלה. ממש למיטיבי, לצרכנים מיטיבי לכת. לא, אבל את ההקלטה כולם, כן, לדעתי, גם לא מכירים כולם את ההקלטה. שמענו המון פעמים, כל מזרק חדשות היה, לא, תשובה רעה, אז הם רוכבים על זה בדיוק, וזה בסוף פותר את זה הקריין, בעולם כזה של אופנה, טוב שיש תמנון. כן. אני יכול להעלות משהו ש... הוא נפסל לשידור. הוא נפסל לא בגלל האמירי רגב, אלא בגלל שהזכייניות טענו שיכול להיות, עלו לציבור לחשוב שמדובר בתוכנית תחקירים אמיתית, ואנחנו רוצים להטעות את הציבור. כמו ברפי גינת, שכל פרסומת איתו כתוב, שזה מדובר בפרסומת. נכון, זה מה שמוזר פה, כי אם רפי גינת... טוב. יש לי משהו קטן הערה על פרסומת שמשודרת ברדיו. בבקשה. אני לא זוכר אפילו מי המפרסם, אבל אומרים שם, גגלו בגוגל. כן, יש עכשיו, גגלו בגוגל. זה מגוחך, כי אתה או חפשו בגוגל או גגלו. כן. זאת אומרת, המילה גגלו היא כבר מכילה את אקט החיפוש בתוכה, כי זה גוגל. גגלו בגוגל, אני שמעתי את זה גם. זה ממש צורם לי ב... כן, יש לכם את הרגישות לשניכם לעניין הזה, מסעדת אבו רמיס וכאלה. מה אמרת עכשיו? לא, התכוונתי עסק, רציתי להגיד מסעדת רסטורנט אבו זהו. כן, בדיוק, רשת האינטרנט. גם אני לא אוהב, וזה אין לי ספק שזה מדובר באותן פשרות לשוניות שהזכרת קודם, שאומרים, הורידו את היישומון אפליקציה, שמצד אחד משרד הפרסום והלקוח רוצה להגיד אפליקציה, כי זה מה שהאדם הסביר אומר, מצד שני הייעוץ הלשוני מתעקש על שימור השפה העברית ואומר יישומון, זה כמו מסרון אס-אמס. זה פחות מפריע לי, כי הסיבה מאוד מאוד ברורה, להגיד גגלו בגוגל זה פשוט טעות. זאת פשוט טעות. כן, אבל לדעתי זה פשוט ניסיון להיות להפסיק להגיד חפשו בגוגל, בואו נעשה איזה משהו אחר, בואו ננסה לחדש. ואגב, אפילו מסרון אס-אמש זה פחות גרוע גם מהורידו את היישומון אפליקציה, כי אתה אומר מסרון יכולים להיות כמה סוגי מסרונים, נכון, ולא יכולים להיות כמה סוגי סימונים של אפליקציות. נכון, אתה צודק, כמו שהיה נדמה לי ללומי שעון אפל וואץ', שעון אפל וואץ', או לאחד הבנקים, אני לא זוכר מי זה היה. נכון, שנותנים במתנה שעון אפל וואץ'. טוב, גולן, תודה. אלא אם כן קוראים לשעון אפל וואץ', אבל אתה יכול להגיד אפל וואץ' וזה ברור שזה שעון, כי הוואץ' הוא בפנים כבר. אתה יכול להגיד שעון אפל וזה בסדר. בדיוק. אני חייב משפט לסיום. גולף קיץ עלו בפרסומת להשקת קולקציית החורף, ורואים ילדים שם וגשם וקופצים בשלוליות ומגפיים, מה העניינים עם הטיימינג, חברים? חכו זה שבוע שבועיים, בא לנו למות מחום. זהו, יאללה, יום טוב. תודה גולן.